שלום, אנחנו נמצאים בשיעור שמיני בספר משלי, ואנחנו בתור מערכות של הקדמות כדי להיכנס בספר הזה האדיר והנפלא והמרומם בתור ראייה כוללנית, רחבה. הספר הזה נכתב ברוח הקודש בזמן שלמה המלך, אבל הוא המשך של הרבה ספרים קודמים. אנחנו הדגשנו מאוד את הקשר עם שולשלת של קין ושולשלת של שט, ואנחנו נמשיך בעזרת השם לברך את העניין הזה. אנחנו בתיקון חצות, וכן ביום הגדול והנורא, תשעה באב, כשאנחנו קוראים את ספר איכה, מזכירים פסוק, בנפשנו נביא לחמנו. אפשר לומר שהפסוק הזה מתאר כמה מציאויות. המציאות הבסיסית זה שבתוך הגלות הנפש עסוקה והיא תורחת הרבה, בשביל מה? להביא את הלחם. אמנם הלחם הזה הוא לחם של אכילה, של החזקת קיום החיים הבסיסיים, ואצל עם ישראל במסירות נפש עילאית הם גם הביאו את לחמה של תורה. אבל לחם בלי שמן זית איתו, בלי יין, בלי גבינות, לחם יבש, לחם צח, מה שאנחנו אומרים. וזה המציאות של הגלות. המציאות של עם ישראל בגלות, הוא מתייחס לתורה במסירות נפש אלוהית, אבל הוא מקבל מן התורה רק את הלחם שלה. זאת אומרת, הקיום הבסיסי שהתורה נותנת לנפש. ולא יותר מזה, לא היין של תורה, לא הפנימיות של תורה. וזה מה שקורה לעם ישראל. במקביל לזה, אפשר לומר שזה גם מה ששולשלת של קין מבטא. ומה היא מבטא? היא מבטא שעיקר תפקיד הנפש זה להביא את הלחם, כמו שאנחנו ראינו. ולכן ראינו בתחילת ספר משלי, שמה בני מוסר אביך, ושני פסוקים אחר כך, כניסה לספר, בערך שמונה פסוקים, בני, אם יפתוך החטאים, ויאמרו לך, לך איתנו, אל תווה, אל תסכים, אל תרצה, אל תרצה, אל תהיה לו משיכה לדבר הזה, למרות שהם עושים את הכל בשביל למשוח אותך, למשוח אותך. מה זה? למשוח את היהודי, כן? אפשר למשוח אותו. למה? כי היהודי הוא בא כאן בעולם גם להביא את הדבר השם וגם לאפשר שיהיה כלים להופעת דבר השם. החטאים באים ואומרים לו, אנחנו מציעים לך להרבות בכלים. יהיה הרבה חומר, יהיה אושך. הרי עם ישראל צריך להיות מאוד עשיר. מורי ורבי, הרב גץ, היה אומר שאנחנו לא צריכים לדאוג בכלל. כל האוצרות חוזרות לארץ ישראל. כל הזהב, כל היעלומים, כל התורה, כל הקדושה, כל היופי, הכל חוזר לארץ ישראל, והכל נשאב מן העולם כולו, מהפירורים הקטנים שיש בעולם, ופה להתרכז. אז אם כן, יש איזו טענה לומר, בואו נעשה הרבה אכפתקאות ונרבה הרבה חומר. זאת אומרת, הם חוזרים לשיטה שראינו, השיטה של שולשלת של קין. אך ורק. ובזה יש בעיה מאוד גדולה. כי הבעיה הזאת, כפי שראינו בדברי הרב קוק, שבסופו של דבר, מי שעוסק אך ורק בחומר, הוא יגיע למוות. והוא יגיע לנפילה אדירה. ובזה אני רוצה לספר סיפור, שהוא מדרש אבוד, כפי שאומר מורנו הרב יוסף מסס עליו השלום, במנחת יוסף בספר במדבר. הרב מביא לנו מדרש מזעזע, לא ידוע. בואו נשמע את המדרש. אומר הרב, שאברהם אבינו עם שרה, כשהיו רווקים עוד, היו מטיילים במדברות. למה היו מטיילים במדברות? כנראה לא היו כל כך מקובלים. היו צריכים לצאת מן העיר. כמו רבי עקיבא, שהיה עולה ממקום למקום, היה גולה, כי לא היה כל כך מקובל על כל חכמי דורו. ועם ישראל היה מפחד ממנו בגלל היותו קרוב לבר קורבה ולשיטה של בר קורבה.
אבל אברהם אבינו יצא מן מן ההיר למדברות, והוא היה מסתכל ופעם ראה שיירה שבו נשים וטף, ילדים וזקנים, מבוגרים, ובאמצע השיירה יש חבורה של ילדים קשורים בשרשרת של ברזל ובוכים וצועקים אל השמיים. אברהם אבינו, עמוד החסד, מסתכל על זה ומזועזע. מה הילדים האלו בוכים באמצע השמש, באמצע המטבח, ומקושרים בשרשרת של ברזל? פנה לראש השיירה ושאל אותו, אדוני, מי הם הילדים? מה עשו הילדים האלו? וראש השיירה, באופן מאוד נינוח, אומר לו, לא עשו כלום. אלו הילדים שלנו, הבכורים, הבכורות. מה קרה? מה קרה? למה אתם מענים אותם? אומר, אנחנו מביאים אותם לקוטה, כי יש עבודה גדולה שמה לשחוט אותם לעבודה זרה. והם יודעים את זה. והם צועקים. אבל לא משנה, אנחנו מביאים אותם לקוטה. זו עבודתנו. אברהם אבינו מזועזע וצועק עליו. שחל! הקדוש ברוך הוא נתן לך פרי בטן. זה נכון שיהיה אולי בעולם שיטה שלא מביאים ילדים. אבל אתה מביא ילדים בשביל לשחוט אותם עוד יותר חמור. והאיש הזה, זה לא מצא חן, שלף את החרב שלו ורצה להרוג את אברהם אבינו. אברהם אבינו בגבורתו שלף גם את החרב וכנראה ידע איך להשתמש בו, הרג אותו, ולאחר מכן כשהעמולה פנה אליו, הרג את כל הזכרים, שחרר את הנשים ושחרר את הילדים, ואלו הילדים הראשונים שנכנסו תחת כנפי השכינה. אלו הגרים והגיורות הראשונים שאברהם אבינו הביא תחת כנפי השכינה. אבל זה לא נגמר ככה. כי הוא, לאחר מכן, אחרי שגייס התחלה של נפשות ועשה נפשות, אז כולם היו הולכים למדברות בדרך לקוטה והיו מחכים את השיירות, ואז היו משחררים את הילדים. כהני עבודה זרה של קוטה מאוד כעסו על היצור הזה שמונע מהם גם את העבודה וגם את הפרנסה. אנחנו יודעים עד כמה עבודה זרה הייתה קשורה לאיזה רווח מאוד גדול של כסף. והם גייסו צבא ורדפו אחרי אברהם אבינו והגיעו לנח פרט. אברהם אבינו ראה צבא שלם, והוא עם ילדים, עם אשתו. אבל הקדוש ברוך הוא עשה נס, ונח פרט, עוד פעם, כמה פעמים זה קרה בהיסטוריה, הוא עלה על גדותיו ושטף את כולם. והוא ראה כולם מתים לפניו, כמו שראינו בקריאת ים סוף. הבאתי את הסיפור הזה כדי להגיד עד כמה השיטה הנוראה של קין, למרות שנראית מאוד יפה, לתקן את החומר, לעשות מזרח תיכון חדש, עם הרבה הרבה חומר, הרבה טכנולוגיה, הרבה כלכלה, הרבה ביטחון. כל זה מאוד יפה, אבל כשזה מנותק מן התורה, כשזה מנותק מן המוסר, ושזה מנותק מרוח השם, השורה בתוכנו, זה מביא למוות של השיטה הזאת, ואנחנו נראה הרבה פסוקים במשלי שמראים בפירוש שהרוע מחלה את עצמו. הרע הזה שרוצה להתנתק מן הרוח, מחלה בעצמו את עצמו. אבל לא רק זה, זה מביא עבודה זרה. זה מביא עבודה זרה ורצח ביחד, בסיפור הזה ראינו. אותם האנשים רצו שיהיה הרבה שפע כלכלי, הרבה ביטחון. אז מה עושים? לוקחים את הילדים והופכים לילדים כלי של העבודה זרה. הכלי הכי מעולל של העבודה זרה. הכי משובח, כי נותנים את הילד ועוד את הבכור. אנחנו כל שנה בראש השנה מכריזים
ועוד חודש אחרי ראש השנה, פעמיים בשנה. בעקדת יצחק, שזה לא השיטה בכלל. השיטה היא השיטה שהתחילה עם האבות, ורואה את השיטתיות המובנית ביותר בזמן שלמה המלך. שלמה המלך מתחיל את הספר אחרי הקדמה מאוד מאוד חשובה, שמה בני מוסר אביך. בני, אתה פה כדי לשמוע. יש לך מה לשמוע. יש לך מה להמשיך. בשיעור הבא אנחנו נראה עד כמה הבן מגלה את ספונות אביו.